מה? מיכלי, מי אלה? עומר, הכל בסדר. הבני דודים שלי רוצים לעשות עלינו סרטון, אז הם הביאו צוות צילום שהולך להסתובב פה קצת, תתעלם, זה בסדר. הם רק רוצים להקצין אותנו קצת, אתה יודע, לצחוק עלינו. מה? אני לא מבין כבר מה יש לצחוק עלינו בכלל. כן, לא הבנתי את הקטע. מה זה? עכשיו גם מראיינים אותנו. כן, יאללה, פשוט תזרום. נגמר הגריז. תשזלג את המקח. אוי, תודה. אוי, תודה. בהתחלה הם היו באות עליי כל הזמן רק, אבל אז הם הפסיקו להבין את הקונספט של מרחב אישי. וואו! יש לך מגבונים אולי? אז תוכלי לקנות אולי פעם הבאה שאת בסופר פארם? הם עושות קקי בכל מקום. אני לא מבין למה מיכל לא משחררת אותם. ארוחת בוקר. בוא נקטג' לי פה איזה פיתה. פלאפל, מה? נפל עליי ג'ריקן! מהר! שדין שלי יביא לי גימלים! עומר, הוא אוהב להגזים. וואי, מיכל, תראי מה מצאנו! זה הברושור של זירי קיץ! וואי, אתה זוכר איך נפגשנו שם? זירי קיץ נפתעים ברור. אהלן חבר'ה, מקווה שלא איחרתי. אהלן עומר, בוא נתחיל. אני מאמינה בשוויון בחברה שלנו. סוציאליזם זו הדרך הנכונה. אנחנו הולכים לעשות מהפכה קומוניסטית! יאללה מרקס! אני מאמינה, באתי... מיכל, כאן קוד פוקי יבוא. מיכל, קבלי כאן פוקון. אני חותר למגע, מזמין אותך לדייט. הלו? אלה היו הימים, אה? לגמרי. וואו, עומר, מה יש לך על הכתף? וואי, מיכל, תקשיבי, בא לי שנעשה איזה טיול קצר, ככה סוף שבוע ספונטני. וואי, עומר, זה רעיון מעולה. יאללה, בא לי כזה להתחבר לטבע, לצאת ליערות. הכרמל. אוי נו מיכל, תקשיבי, בוא נלך למצפה רמון, נשען שם בשטח של החדר שלנו במלון בראשית. אתה יודע מה? יש לי בן דוד בקוסטה ריקה, בוא ניסע אליו. יאללה, בואי נארוז. יאללה. עומר, ארזתי. אוי נו מיכל, הרסת גם את המכונת כביסה? תמיד מצליח לנו לתכנן נסיעות. הכי אני אוהבת שהוא שר לי. השתנתי, גדל לי קצת זקן על החלוקות, ולמילים שלי שרתי מנגינות. הגיטרה היא זאת שפתרה לי בעיות. כמה. וואי, קוסטה ריקה קצת נראית כמו הוד השרון. תכלס. היי, דרכתי על קוץ. מיכלי, אני צריך אינפוזיה. היי. עומר! בוא תחבר צבע לצבע ותבנה מגדל גבוה. נו, התרפאת? וואי, היה מה זה כיף בקוסטה ריקה? אמינות. עומר, לא נראה לי שזה יתפוס. אני לא חושבת שהוא מבין את ערכי צה"ל. יו, דוגמה אישית. יאללה, הרחב. ארוחת ערב.
הוא טוען שלדבר בראשי תיבות מוסיף שנה לחיים עם כל הזמן שחסכת. אז מה בא לך לאכול? וואלה, האמת שבא לי לגוון. אפשר מרק בטטה, או שקשוקה בטטה, או פירה בטטה, ארטיק בטטה, אפשר סתם סלט, קיש, או סתם בטטה. נשמע מעולה. וואי, תקשיב, יש איזו סדרה שראיתי רק 7 פעמים, אז זה עדיין קצת חדש לי. מיכל תעוף עליה. יאללה, מיכל, את באה? הפופקורן מוכן. אני רוצה להתחיל לראות. כן, אני באה. אפשר להתחיל. אני אוהבת לראות את הסדרות. אני תמיד מתמלאת באנרגיה לקראת היום הבא. מה, אנחנו רוצים להיות שנהיה גדולים? וואלה. צריך להיות משהו שאתה טוב בו ואוהב אותו, אבל... במה אנחנו טובים? שיט! עומר ממש טוב עם ילדים. הוא יהיה אבא מושלם. מבחינתי בגיל 3 הוא כבר הולך לבד לשוק. להתגייס? גג 6-7. היי מיכל, מה את עושה? האמת, אני כותבת דוח על מישהו שאני מאבחנת כבר הרבה זמן. וואי, שומעת? את איתי? וואי, תקשיבי, יש לי סיפור מטורף. אני חייב להגיד לך משהו. מה, עומר? מיכל, הכנתי לך פלייליסט עם שיר אחד על כל דקה מאז שנפגשנו. רוצה שנשמע את זה ביחד? עומר, אז זה ייקח 5 שנים. אולי פשוט תציע לי כבר? לשיר הזה אין מילים בכלל, זה הרם גרוע. עומר ומיכלי מתחתנים, זה ממש שגעת. מיד שהשתחרר קנה לה טבעת. עומר ומיכלי מתחתנים, זה כל כך שמח, ובשבילה גם את הירח הוא יטוף. עומר ומיכלי מתחתנים, זה היה ידוע, אוכלים בטטות פעמיים בשבוע. עומר ומיכלי מתחתנים, נסיכה ופוקי, מארחים טיילים ונהנים. שולחים כאן נשיקות וחיבוקים, כאן שרים הבני דודים, מתרגשים ואוהבים לנוזו כמוכם. זה לכם מאחלים, תחיו חיים מאושרים, ותביאו לנו אחיינים. אהובים על כל הילדים ועושים שמח, במשחקי קופסה מיכלי תנצח. מתאימים כמו כפפה ליד, כל הלילה צחוקים, ובבוקר ישנים. שולחים כאן נשיקות וחיבוקים, כאן שרים הבני דודים, מתרגשים ואוהבים